שלמה נותנת למחבל לאנוס חיילת ביודעין, זה ביצוע טרור בחסות החוק. בזמן שבמשטרה נמשכת החקירה על האונס לכאורה של חיילת בידי אסיר ביטחוני, ומי שהיה קצין המודיעין של כלא גלבוע בעת האירוע נחקר היום שוב, בכנסת התקיים דיון סוער על הפרשה. אנחנו מלוות גם אירועים של הטרדות מיניות שקשורים לאסירים כלפי סגל. לא מבין על מה אנחנו מדברים כאן. אתם מדברים על הטרדה מינית ועל על כל מיני אירועים כאילו זה משהו אזרחי. יש כאן מחבלים שסרסרו בנות שלנו. אני לא מבין, אנחנו מדברים כאילו כאן הדיון הוא דיון על הטרדות מיניות. ועדה צהלית בראשות תת-אלוף גיא חסון קבעה לאחרונה כי יש להמשיך את שירות חיילות החובה בשב"ס. המקרים שדיברו הסוהרות הם מקרים שבהם אסירים מביטים בצורה מטרידה לסוהרות שלנו. והאירועים החריגים שאני מצאתי זה שיש אסירים בודדים שהיה סיטואציה, סלחו לי כולם, שגם נגעו בעצמם בזמן שהיו חיילות. כל האירועים דווחו וטופלו במיידי. אבל דווקא שר הביטחון מאיים היום לעצור את שירות החובה בשב"ס בתוך 4 חודשים. ככל שלא יימצא פתרון הולם שמניח את דעתי, לא אחדש את הצו המאפשר את השירות הזה בעוד 4 חודשים. בחזרה לוועדה, עורכת הדין של הסוהרות סיפרה כי האסיר הביטחוני ניסה לאנוס חיילת נוספת. אני אקריא לכם ברשותכם מספר מילים שכתבה עבורכם לכבודכם החיילת שנאנסה. אני מבקשת מכם להקים ועדת חקירה שתסביר לי ולכלל אזרחי המדינה מי נתן למחבל את הכוח לתקוף מינית ולאנוס חיילות צה"ל. בגלל שהחקירה הזאת מתנהלת ברגישות הראויה והיא סמויה מן העין כפי שחקירות מהסוג הזה צריכות להיות, נוצר הרושם כאילו גורמי החקירה גוררים רגליים, ולא כך. לא בסיבוב הראשון ולא בסיבוב השני. ובינתיים במשטרה האיצו את חקירת הפרשה ומתכוונים לערוך אימות בין הסוהרת לאסיר. סוהרות שהתלוננו בעבר זומנו לעדות חוזרת, וקצינים נוספים צפויים להיחקר בימים הקרובים. חיילות בנות 18 לא צריכות להיות מוצבות במקום כזה. חיילים הם לא כוח עבודה זול. הבנות שלנו ככל הנראה לא תשרתנה במתקנים האלה, כי יש כאן עניין מעמדי. האירוע הקשה של מסירת סוהרת לידיו המגואלות בדם של מחבל בכלא הוא קצה קרחון. ידנו ארוכה משיגה אותם, ואז היא שמה אותם בקייטנת פינוקים. היום חשפה כתבתנו כרמלה מנשה כי בשנים האחרונות התקבלו עשרות תלונות מדי שנה על עבירות מין מצד אסירים בבתי הכלא הפליליים נגד סוהרות. בנוסף, סוהר בכלא נווה תרצה, חשוד בקיום יחסי מין עם אסירה, נפתחה נגדו חקירה פלילית והושעה מתפקידו.